מישהו בא. בוא. היי. דודו. פתאום ניסים נכנס עם איזה קבוצה של ילדים. שמסתבר שזה להקת הקפלה של UCLA. להקת הקפלה, חשבתי שהם מבוגרים, כמו להקת גבעת רון וזה. מה זה היה עכשיו? זה מדהים לראות אנשים שפשוט עושים הכל רק עם הווקליות שלהם. Maybe we're hoping you guys could sing something for us. דודו, קצת. The best thing to do from here maybe is to break up into groups. טרסלנד. Give me freedom. תן לי חופש. Give me fire. תן לי חופש. תן לי אש. Yeah. Yeah, let's get two rows. פה על זה שירות. All right. כן.